אז תגידו שלום ללוח ה-B550 הראשון בערוץ. האסוס טאף גיימינג B550M פלוס וי-פיי, וכן, וואחד שם. לוחות ה-B550 הם הממשיכים של לוחות הביניים למעבדי AMD, שעד היום היו בעלי ערכת השבבים B450. והלוחות האלה היו מיועדים לתת מענה לשוק הביניים בתקציב שהוא הרבה יותר נוח לכיס מאשר לוחות X570 ו-X470. במקביל להשקת סדרת 3000 של מעבדי רייזן, הושקו גם לוחות X570 שהביאו איתם את יכולת ה-PCI Express פורצת הגבולות, ועד היום הם היו האופציה היחידה להשתמש ב-PCI Express דור 4. וכמו שאנחנו יודעים, לוחות ה-X570 הגיעו עם תוספת מכובדת לתג המחיר, והיום אנחנו מקבלים שחקן חדש עם תג מחיר הרבה יותר רגיוני למגרש. לוח ה-B550M Tough Gaming מביא איתו תמיכה ב-PCI Express 4 ועוד הרבה שיפורים נוספים שיאפשרו ללוח הזה להתמודד עם כל מעבד שתרצו מסדרת Ryzen 3000 וכנראה גם עם כל מעבד מסדרת הדור הבא של AMD מסדרת Ryzen 4000. אז בואו ניקח מבט קרוב יותר על הלוח ועל התכונות שלו. נתחיל מזה שאחד הדברים הבולטים ביותר בלוח הזה הוא שתי גופי הקירור הגדולים לפאזות ה-VRM שעשויים מאלומיניום ויש להם שטח פנים יפה מאוד. יכול להיות שהם מעט מוגזמים אבל הם בהחלט מוסיפים למראה הקשוח של הלוח הזה. גופי הקירור האלה ידאגו לקרר את מערך הספקת הכוח בלוח ה-B550 שבנוי באופן די מרשים מ-8 פאזות ישירות למעבד ועוד 2 פאזות ישירות לליבה הגרפית. במידה ותרצו להשתמש ב-APU של AMD. בנוסף על זה, אסוס דאגו לספק לפאזות ה-VRM את כל המיץ דרך חיבור 8 פין עם חיבור סוליד פינס שהם הרבה יותר יעילים ועמידים בעברת מתח. כל זה יאפשר לכם למצות את מעבדי רייזן לבוסט המקסימלי ולהערכתי הלוח הזה יתמודד אפילו לא רע עם 3950X. הדבר הבולט הבא הוא שגוף הקירור של הצ'יפסט הוא לא מקורר על ידי אוויר כמו האחים הגדולים שלו מסדרת X570 ופה אפשר להסתכל על הדבר הזה בתור יתרון או חיסרון וזה תלוי בשימוש שלכם מהמחשב הזה. ערכת השבבים B550 לא תומכת ב-PCI Express דור 4 אבל היא כן מאפשרת למעבד לנצל את נתיבי ה-PCI Express 4 שנמצאים בתוכו וזה מאפשר לנו להשתמש בחיבור מהיר דרך PCI Express 4 בחיבור ה-M.2 העליון וחיבור כרטיס המסך העליון בזמן שהחיבורים המשניים תומכים ב-PCI Express 3. במציאות אני לא חושב שזה אמור להפריע ל-90% מהמשתמשים, בוודאות לא למי שרוצה מחשב סולידי לגיימינג עם חסינות לטכנולוגיה עתידית. חשוב לציין שאסוס בחרו להוסיף גוף קירור לחיבור ה-M.2 התחתון, אבל לא לעליון, והסיבה לזה לדעתי היא שרוב כונני ה-PCI Express 4 מגיעים כבר עם גוף קירור עליהם. בנוסף על זה, הלוח מגיע עם תמיכה בתקן הכי עדכני לווי-פיי, ווי-פיי 6, ועם חיבור קווי של 2.5 גיגביט, שכנראה בעתיד יהיה הרבה יותר פופולרי, ובמידה ותרצו לחסוך כמה שקלים, אז גם קיימת גרסה ללוח הזה בלי החיבור האלחוטי. ה-B550M Tough Gaming תומך בעד 128 ג'יגה של זיכרון DDR4 ובמהירות של 4600 מגה-הרץ באוברקלוק לזיכרונות. יש לנו גם 4 חיבורי SATA, שני חיבורים נוספים ל-USB מעבר לפרונט פאנל, שני חיבורים למעברר CPU ועוד שני חיבורים נוספים למעברים, חיבור ARGB 5 וולט יחיד ועוד שני חיבורי 12 וולט, נוריד חיווי על בעיות פוסט בחלקו הימני העליון של הלוח, שזה פיצ'ר מאוד מאוד יעיל, בחלק האחורי יש לנו חיבור Legacy למקלדת ועכבר, 7 חיבורי USB ועוד חיבור נוסף Type-C, כפתור פלאש לביוס, כמובן שיש לנו את חיבורי האנטנה ל-Wi-Fi 6, חיבור HDMI ו-DisplayPort, חיבור הרשת 2.5 גיגביט, ואת חיבור האודיו, כולל יציאה אופטית SPDIF. סך הכל נראה שיש לנו פה לוח שבנוי לשוק הביניים עם הרבה מאוד מחשבה קדימה. אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק מה יהיה המחיר של הלוח הזה בארץ, אבל צפוי שהוא יעלה בין 150 ל-200 שקלים יותר מהלוח המקביל בדור B450. וגם עם העלייה במחיר אנחנו מדברים על לוח שבנוי באופן מאוד דומה ללוח הכניסה של אסוס לערכת השבבים X570 ועולה משמעותית פחות, באזור 250 שקלים פחות. ועם העובדה הזאת אתם יכולים להיות בלב שקט שהלוח הזה יגבה אתכם גם בהמשך הדרך אם תחליטו לרכוש היום מחשב בתקציב של 4,000 או 5,000 שקלים ובעתיד לשדרג את המעבד למשהו הרבה יותר קיצוני מדור 3,000 או דור 4,000. ועד כאן זאת הייתה הסקירה שלנו ללוח אסוס טאף גיימינג B550M פלוס וי-פיי.
נשמח אם תעשו לנו לייק, סאב וצלצלו בפעמון, ויופיע לכם עוד תוכן רלוונטי מהערוץ ממש כאן וכאן. עד הסרטון הבא, אני הייתי ליד. יאללה ביי.